טרק האנפורנה הוא מהתיירותיים ביותר בעולם. טסתי אליו בתקופה הכי קיצית בשנה, ואז הגענו ללילה התשיעי והחל לרדת עלינו שלג. קראנו לו שלג קריסמס, כזה מין עוטף אותנו ויורד עלינו בצורה מאוד מאוד עדינה. השלג הצטרף קצת ערפל שהפך להיות ערפל כבד, אבל שום קשר לסופה. באותו רגע, באוקטובר 2014, מור ספיר, קצין הנדסה קרבית משוחרר, עדיין לא ידע שהוא עומד בפני היממה הגורלית והקשה בחייו. ביחד עם עוד 45 אנשים ומדריך מקומי, המטיילים שטיפסו באותו יום אל פסגת האנפורנה, הרגישו בשינויי מזג האוויר הפתאומיים והחליטו לרדת בטור ארוך ואיטי מהרכס. לצערם, מלאך המוות הצטרף לשיירה. מצעד לצעד, מהתקדמות להתקדמות, המצב קצת החריף, הרוח הפכה להיות רוח מכאיבה, יחד עם שלג שכבר מצליף. גובה של השלג כבר הפך להיות גובה של ברכיים, ולאט לאט עלה ליריחיים. הבנתי שמשהו פה קורה, אבל דרך חזרה לא הייתה. אנחנו נמצאים בסוג של ריק, לא רואים כלום. המקלות ההליכה כבר לא רלוונטיות, אז התחלתי לפלס את השלג בעזרת הידיים. תוך כמה דקות הכפפות של הידיים נפלו לי. הראשונה הייתה יד ימין, ובגלל זה גם ההבדל הקטן גדול הזה בין הידיים. פתאום מצאתי נקודת אור שהיא בעצם הפוך, חושך בתוך האור, זה מין סלע ענקי שהיה בי מין איזו קריאה פנימית שאומרת לי, מור, אתה עוצר שם. ועצרתי שם עם עוד בן אדם שלא הכרתי אותו עד אותו יום. שכבנו שם כפיות והיה כזה, החום שיצא ממני עבר אליו, והחום שיצא ממנו עבר אליי. כל ה3-4 שעות האלה הועברו בלתת מרפק אחד לשני כל כמה דקות ולוודא שהבן אדם באמת ער וחי. לאחר שמפנים אותנו במסוק, אני מבין שמי שלא פונה כנראה שלא נשאר בחיים, ואני מבין ש4 מהחברים שלנו לא נשארו בחיים. כשזרחה השמש התגלה גודל האסון. 43 נספו, מור הגיע לטיפול בארץ, ולאחר כחודש הוחלט לקטוע את 10 אצבעותיו הקפואות. התמונה הראשונה הייתה הלם. לא הבנתי בדיוק מה קורה לי בידיים. היה לי מאוד קשה אפילו לחזור לחברה שלי, ללהקה, החברים מהבית, שפתאום הרגשתי שאנחנו שונים. ואני כלום, אני עובד על איך להחזיק מזלג. עד שהבנתי שאני כנראה, זה השלב שאני צריך להתחיל להבין לבד איך מתנהלים כאן, בעולם הזה. כמעט שנה לאחר האסון, מור הצליח לפרוץ דרך בתהליך השיקום. הטיפוס, אותו טיפוס, הפסגה עדיין שם, רק ההר הפך לקיר. לא היה לי איזה סוג של מדריך שהסביר לי איך מתנהלים ביום-יום בלי אצבעות, אז הייתי צריך להוכיח את זה לעצמי. מפה החלה האהבה לטיפוס, ומפה החל יצירת מסלול האישי שלי בחיים. אני די מכנה את זה ששם הצמחתי את הידיים מחדש. דרך הטיפוס. פתאום ראיתי, אוקיי, הן יכולות לעשות משהו, הן יודעות לעשות משהו. זה לצאת רגע מהאזור הנוחות המוכר, אוקיי, נכון, הייתי משחק כדורגל, כדורסל, אתה יודעת, הכי מיינסטרים, ופתאום רגע יש פה משהו אחר. הרגשתי שאני נברא מחדש שם, בדבר הזה. לאט לאט מור הפך את הטיפוס למקצוע. הוא התחיל להתאמן 6 פעמים בשבוע, הצטרף לקבוצת טיפוס ויצא לתחרויות בחול. הטיפוס הוא מבחינתי הוא הכל. הוא מבחינתי הצורת חשיבה על החיים, על הלטפס. לפתוח דרך שנראית בלתי אפשרית ופתאום בום, לנפץ לעצמך את זה. לפני חודשיים, 3 שנים לאחר אסון האנפורנה, מור ניפץ תקרת זכוכית נוספת. Representing Israel, מור מייקל ספיר! הוא זכה במקום הראשון בסבב העולמי בטיפוס פראלימפי על קירות, אלוף עולם. זו הרגשה מדהימה, כן, לשמוע את התקווה, מתנגנת בסקוטלנד, זה היה לי משהו ממש ממש מדהים. ועדיין לא הכל ורוד. עם כל הכבוד למכשולים הפיזיים והנפשיים, הקושי האמיתי מגיע דווקא ממוסדות המדינה שלא מכירים במור כספורטאי לכל דבר. הרגיש לי אני מרגיש שכאילו בכוח אני מנסה לייצג את המדינה ואולי בכלל לא רוצה את זה, אז מה קורה כאן? קצת הפריע לי שאני צריך גם כן לדחוף את עצמי במובן הכלכלי, או שלא מסתכלים על זה במדינה שאוקיי, זה באמת ספורטאי. האור בקצה מגיע מהוועד האולימפי הבינלאומי שהכניס את ענף הטיפוס למשחקים האולימפיים בטוקיו 2020. למשחקים הפראלימפיים הענף עדיין לא נכנס, אבל למור יש סבלנות. חשבתי שיקחו לי החלומות, הלך לי העתיד, ובעצם נפתחו דברים מטורפים. כאילו, אנחנו מדברים פה על מדליה אולימפית אולי, אלוף עולם. זה דברים שלא ראיתי אותם קורים לפני כן.
איבדתי אנשים שהכרתי ושהתחברתי אליהם מאוד. איבדתי חלק ממני בסופו של דבר גם כן בטראומה. מה שאיבדתי, לעומת מה שקיבלתי, קיבלתי הרבה יותר. ואם אנחנו מסתכלים על השורה התחתונה, אני אומר תודה על מה שקרה. כי זה הפך אותי לבן אדם הרבה יותר שלם, דווקא ככה. אני מור הרבה יותר שלם מהמור הקודם. מור שהרבה יותר אוהב את העולם, מסתכל ואומר, מדהים כאן. אתה כל כך אוהב את זה, אתה יכול ללכת שוב לאנפורנה, ללכת שם יחף, להוריד את הרגליים גם. אני כרגע עם אנפורנה מיציתי. אני מאוד מאוד התחברתי לסלע כרגע, וזה משהו בי. שגם אם אתה מוריד ממנו איזו חתיכה, הוא עדיין סלע. סלע הציל אותך. והסלע גם הציל אותי, בדיוק, ממש ככה.